Vous l'avez souhaité, Or Yehuda l'a réalisé. Actuellement disponible en audio, MP3, tout le chasse, pratiquement tout le chasse. Traduit, lu et commenté. Chaque page est lue et traduite et commentée. Aussi dans un coffret comprenant pratiquement toutes les masertotes, actuellement disponible chez Or Yehuda au 01 34 19 18 93 ou directement sur le site internet www.or-yehuda.com. ברשות מורנו הרב פלק, ברשות כל הרבנים, מוריי ורבותיי, permettez-moi tout d'abord d'introduire ce grand événement avec quelques mots qui nous permettront d'en réaliser la véritable dimension. Pour Hachem, les 2 dernières années, Rav Falk nous a honorés de sa visite lors d'un grand kinous pour les Nashim Tzadkaniot de Paris, de France. Ça a été déjà un grand succès. L'année dernière, il y avait plus de 1200 Nashim Tzadkaniot qui sont venus pour entendre des paroles de Hit'orerut en matière de Tzniut, pour entendre des psakim de halachot sur le chot Tzniut. Cette année, je vais vous raconter un petit peu l'historique de la nouvelle version de ce kinous. Cette année, après avoir interrogé plusieurs membres de la communauté dans son ensemble, nous avons réalisé que pour véritablement mettre en valeur l'importance de la tzniut, il fallait une fois pour toutes responsabiliser la cellule familiale dans son ensemble. Il fallait responsabiliser les hommes également à l'importance de la tzniut. Car quelque part, l'éducation des enfants à la tzniut n'est possible que si dans l'échelle de valeur de la famille, les enfants sentent que tous les membres de la famille sont impliqués dans ce processus de Gdusha, dans cette recherche de raffinement. C'est pour cela que nous sommes allés poser la question à Rav Steinman. Que pense-t-il de faire un kinous dans lequel, évidemment, on adapterait le discours à la composition du tzibour, puisque Baruch Hashem, il y a ici, mis à part les hommes mariés, les Bachurei Shiva Gdoshim, il y a des dames, il y a des jeunes filles. Et donc, évidemment, en adaptant le contenu du kinous, en parlant de façon générale de l'importance de la Gdusha, de l'importance de la tzniut, que pensait-il de ça? Il a dit c'est une chose très importante. On lui a dit est-ce qu'il accepterait de venir? Il a dit je viendrai. Et voilà qu'à Kol Min HaShamayim, lorsqu'il y a quelques semaines, j'ai téléphoné à l'un de ses proches pour fixer la date. On avait donc fixé le 18 juin, et le soir, à Kol Min HaShamayim, ils ont oublié que ce soir, c'était le Yahrzeit de la rabbinite de Rav Steinman. Nous avions déjà sorti les premières affiches en indiquant que le kinous devait avoir lieu ce soir à 20h. Et voilà qu'il y a à peine une dizaine de jours, 2 semaines exactement, un peu moins de 2 semaines, ils se sont rendus compte que le Kav Gimel Sivan, c'était le Yahrzeit de la rabbinite, ils ont dit impossible. Donc il a fallu tout changer. Il a fallu envoyer un avion privé qui est parti ce matin en Erez à 9h. Et Rav Steinman Rabotai a promis, il a dit je viendrai pour honorer ce kinous. Il fait l'aller-retour aujourd'hui. Il est parti à 9h, il vient pour le kinous, il repart à 5h de Paris pour faire la tfila ce soir avec ses enfants pour le Yahrzeit de sa rabbinite. Du coup, nous avons dû changer tout le programme. Rabbi Falk nous a honorés, il n'y avait même pas d'avion ce matin du Newcastle qui arrivait à l'heure. On a eu le sroud de passer Shabbat avec lui dans le séminaire des jeunes filles, Bet Elisheva, à Rambouillet, où il a été mechazek les jeunes filles. Tout ça pour être à l'heure.
Tout ça pour dire que quand on voit Gdolé Israël, quand on voit Maran Rav Shneiman, qui a Admea Esrim alors qu'il est âgé de 93 ans, ne ménage aucun effort pour faire un aller-retour Eretz Israël-Paris dans la journée. Tout ça pourquoi? Pour venir honorer un kinous où l'on va parler de la Gdusha, de la Mishpacha, la Gdusha de la famille, comme l'indique le titre de ce kinous, la garantie de la pérennité du Klal Israël. Voilà pourquoi il se déplace. Quand le Rosh Yeshiva Rav Katz est allé le voir, alors Rav Shteiman lui a dit « Mais de quoi tu veux que je parle? Je ne veux pas parler de Tzniut. » Rav Katz lui a dit « Maran Rav Shteiman, même si vous venez et que vous ne parlez pas, le simple fait que vous vous déplaciez pour honorer ce kinous, votre Gdusha en elle-même sera déjà un apport considérable. » Alors il a dit « Je viendrai, évidemment, il va nous parler. » Évidemment, Bezat Hashem, on va pouvoir profiter, comme on dit, être Mekabel Penerabo. Si on dit Mekabel, c'est qu'on reçoit. Recevoir l'ashpa de sa Gdusha, de ses divrei bracha, de ses divrei Torah. Mais avant tout, je vais céder la parole à Moreno Arafal. Simplement, comme je l'ai expliqué, le contenu du discours a évidemment été adapté à la composition du Tzibour. C'est pour ça que, à la différence des années précédentes, Rabbi Falk n'entrera pas évidemment dans le détail des règles de Tzniut, mais par contre, nous avons prévu donc demain matin, à 9h30, à la rue Pavée, comme c'est indiqué dans des nouvelles affiches que vous avez dû voir, il y a un kinous spécifique aux dames et aux jeunes filles, dans lequel Rabbi Falk entrera beaucoup plus dans les détails halachiques, des points de Tzniut qui concernent les dames, et notamment des points qu'il a choisis comme étant prioritaires. J'allais dire à notre époque, mais dans ce domaine-là, il faut dire cette année, puisque les choses évoluent très vite. Donc évidemment, je réitère l'invitation ici à toutes les dames et les jeunes filles de se joindre à ce kinous beaucoup plus halachique demain à la rue Pavée. Les messieurs pourront également suivre dans le Beth Midrash Mishkan Raphaël sur écran. Les messieurs mariés, évidemment, exclusivement, pourront suivre ce shiur qui, Bezat Hashem, sera aussi traduit. Et également, j'ai convenu avec Rabbi Falk d'annoncer que, vous voyez, il y a son fils qui est là, qui a le mérite de s'occuper de la diffusion de ses ouvrages, aussi bien en anglais qu'en ivrite, puisqu'il y a eu une traduction intégrale en hébreu, qui va d'ailleurs, le Sefer va être réédité. Il y a, Baruch Hashem, déjà des groupes d'hommes qui ont commencé à fixer un limoud sur ce Sefer, en premier lieu déjà dans notre Beth Midrash. Évidemment, nous incitons tout le monde à le faire, comme on l'a dit. C'est le but de ce kinous, de responsabiliser toute la cellule familiale à l'étude de ces lois de Tzniut. Évidemment, ceux qui seront intéressés à commander des livres en hébreu essentiellement pour les hommes, ou en anglais si vous le voulez, vous pourrez profiter de la présence de son fils ici, qui chapeaute toute l'organisation technique de la diffusion de ses ouvrages. Et B'ezrat Hashem, la Gdil Torah Vela dira que nous ayons le srout toujours ensemble d'œuvrer pour ramener la Shrina dans le Klal Israël. Car nous le savons, comme la Torah le dit dans Parashat Ki Tetzeh, que la présence de la Shrina dépend intimement du respect de la Gdusha. Vaya machanecha kadosh, velo yerebecha erva davar, parce que sinon, chas v'shalom, ça provoque le départ de la Shrina. Alors nous sommes là pour œuvrer ensemble pour la présence de plus en plus intense de la Shrina parmi nous. Amen, Kinirason. Tout de suite, Rabbi Falk, Issa, Divrei Kodsho, Bechavod. זה הפעם השלישי שאני בא פה לפריז לכינוס לחיזוק ענייני צניעות, והגם ששלוש הפעמים זה חזקה, וחזקה זה דבר שנעשה טבע, בעניין הזה זה בכלל לא נעשה טבע אצלי. אדרבה, ההתפעלות שלי על הרוח ועל האהבה למצוות צניעות, אין לו שיעור, ברוך השם, זה דבר מיוחד שאתם זכיתם לה, ולא ראיתי דבר כזה בעוד מקום. האהבה והפעילות לחזק ענייני צניעות. שלמה המלך אומר בשם הקדוש ברוך הוא על המעלה של כלל ישראל, כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות. כמו שושנה זה פרח יפה, תמיד זה פרח יפה, אבל היופי של השושנה פי כמה כשרואים השושנה בין החוכים, בין דברים שסובבים השושנה,
שהם לא יפים ודוקרים ויכולים לקרוע, והשושנה נשאר ביפיו ולא נקרע ולא נדקר. מרים ראש השושנה תמיד באילן של שושנים, השושנה מרים ראש או הולך למעלה מהכוכים או לפני הכוכים ולא נמצא בתוך של הכוכים, וככה הוא נשאר יפה, ויופיו נתרבה על ידי מה שרואים איך שצמח אחר יכול להיות, הצמח שאצלו, הענפים שלו תאילון, השושנה בין הכוכים. כן, באותו אופן אני אומר כאן בפריז, בכל העולם כולו יודעים שפריז הוא המקור של הפאשן. בכל העולם פריז זה אבי אבוי של הפאשן, של כל מה שהוא על ההפך מהצניעות, בא מהבתים פה, מהמייצרים פה. ובתוך כוככים כאלו נמצא שושנה כל כך יפה, פרח שהוא ממש לשם ולתפארת, יהודים מסורים בלב ובנפש, ממש במסירות נפש, להקים כינוס כזה, ובכלל המוסדות הגדולות של יד מרדכי, שזכיתי זה השבת להיות בסמינר שלהם, וראיתי איזה קדושה ואיזה טהרה הם מכניסים בתוך בנות ישראל. זה דבר מופלא עד מאוד, ואדרבה, דווקא מחמד שזה בתוך פריז, בתוך מקום כזה, החן של העניין, החן של הצניעות, החן של היופי, זה פי אלף. חז"ל אומרים, גדול המעשה יוצא מהעושה. זה המעשה, הוא עושה יותר ממי שעושה, מי שמדבר. אלו שארגנו הרב יצחק כץ, וכל המארגנים, ידידי רב דוד בן ישו, וכל המארגנים הם המעשים, ולהם ודאי ישלם הקדוש ברוך הוא פעולם, ודאי הקדוש ברוך הוא ישלם השכר המתוק, שדבר שהוא הבן יחיד של הקדוש ברוך הוא מצד צניעות. רב דוד הזכיר כשהוא דיבר הפסוק שחלילה כשאין צניעות ושוב מאחוריך הקדוש ברוך הוא עוזב כלל ישראל. כשיש צניעות הוא הידיד היקר והקרוב של עם ישראל. אז נוכל לחשוב איזו ידידות מרגיש הקדוש ברוך הוא לארגון כזה, למארגנים, למעשים שהכינו המצב הזה, שבעזר השם נקווה יצא מזה כבוד שמיים ויתרבה האהבה והכבוד לקדוש ברוך הוא ולמצוות צניעות. בדור שלנו כל זוג הורים שיש להם עיניים בראש דואגים בצדק, דואגים מאוד בצדק על חינוך בניהם. העולם היום הוא כמו דור המבול, באפשר אותיות הגרוע. אני לא חושב שנמצא במדרש, כשמדברים על דור המבול, תיאורים של הדור שמתאים להדור הזה. בכל שנה המצב מתדרדר. מה שרואים כיום ברחוב, היה לפני איזה שנים על חוף הים. רחמון ליצלן, מי יודע מה יהיה בעוד איזה שנים. כל הורים שרואים שבניהם צריכים לעבור ברחובות כאלו, שרואים ביום חם כזה, מראות כזה, דבר שעד היום היה לחוף הים. בתוך הבית יש כיום מכשיר שמצד אחד הפרנסה של הרבה בני יהודים, הרבה יהודים משולב עם מכשיר כזה. מצד שני הוא סכנה, אבסולוט סכנת מוות, האינטרנט. רבים חלולים הפילה, הרבה ילדים, מבוגרים, ואפילו בעלי משפחה, רחמון ליצלן, עבדו הכל על ידי שלא נשמר
האינטרנט ממש בשבע עיניים, שרק יהיה לצורך הפרנסה, לא יהיה מוכן לילדים, ואפילו גדולים רק ישתמשו בו עם שמירה כמו בהלכות ייחוד. המצב, כל אחד שרואה המצב של היום צריך, ובוודאי דבר טבעי, שדואג מה יהיה עם חינוך הבנים, מה יהיה עם הבן שלי, מה יהיה עם הנכד שלי, איך אפשר להחזיק מעמד בעולם כמו העולם המסובב אותנו. בתהילים קכ"ח המזמור מדבר על האושר של הירא שמיים. אשרי כל יראי השם. האושר והשמחה, מה שנקרא ביידיש הגליק, הגליק, האושר של מישהו באמת ירא שמיים, הוא לא רק ירא שמיים מבטן ומלידה, רק הוא אחד מאלו שיגיע כפיך, הוא מתייגע על המצב שלו, הוא מתייגע שהוא וביתו יהיה ראוי לאיך שהבית של ירא שמיים יהיה. במזמור הזה כתוב בפסוק שלישי, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביסך, זה הבטחה שבנך כשצילי זיתים סביב לשולחנך. אם אשתך תהא צנועה, זה הפירוש הפשוט. אשתך תהא בירכתי ביתך, אז בנך כשצילי זיתים סביב לשולחנך. זה הבטחה, איך שיהיה מצב העולם, זה הבטחה שבנך יהיו יראים ושלמים. הגפן, אנחנו יודעים שמגפן עושים יין. כאן בצרפת מבינים ביין, הרבה יותר ממה שאנחנו באנגליה, שאין לנו שום גפנים ממה שאנחנו מבינים. אתם מבינים בזה גפן. אבל גם אנחנו שאין לנו גפנים יודעים שהגפן צריך שמירה, היין, אם לא שומרים היין בשבע עיניים בתחילת עשייתו, נכנס החומץ, הוויניגר פליי, והיין מתקלקל. הכל תלוי על השמירה, איך שזה מכוסה. ועל ידי השמירה יוצא יין שהוא כל כך נעים, זה נעים להגוף של האדם, מרומם הנפש של האדם. יין יסבך לבב אנוש, זה מביא שמחה. דוד המלך מדמה האישה הזו לגפן, אשת הירא השם, היא כמו גפן פוריה. היא כמו גפן, היא שומרת עצמה, היא מבינה החשיבות של הפנימיות שלה, בכל דבר פנימי אין נמשך אחר החיצוניות. וזה בטבע החיים הוא חיים של פנימיות. הוא מבין שהעולם החיצוני הוא נמשך אחר החיצוניות, ובמחמת זה בעצמו היא שומרת את עצמה, שהחומץ שבא בחוץ לא יהיה כניסה אצלה. האישה הזו שהיא מבינה ערך של צניעות, היא שמחה להיות בירכתי ביסך. היא מרגישה מקומי, היא בתוך הבית. המקום שלי לא ברחוב ולא בשופינג סנטר. לפעמים אני צריך ללך ברחוב. אדם צריך לעשות כל דברים. לפעמים הוא צריך ללך למקומות צורכי הגוף. לפעמים, אז אני צריך ללך ברחוב, לחנות זו, לחנות זה. אבל זה צורך. המקום שלי הוא בירכתי ביתך. המקום שלי הוא בתוך הבית. המקום שלי הוא במקום צנוע. המקום של בעלה, המקום של בניה, המקום של האורחים שהיא מכנסת לתוך הבית. זה המקום של האישה הכשרה, שדוד המלך אומר, זהו האישה של הירא השם. הוא הירא השם. הוא מבין לעודד אשתו למצב כזה. הוא עומד מאחורי העניין של צניעות. הוא מעודד את זה
היא מרגשת שזה האבא, זה מה שבעלה רוצה. חז"ל אומרים, איזה איש כשרה הוא עושה רצון בעלו, וזה הובא בשוכנעו אבן עזרא סימן ס"ט, הרמב"ם מביא את זה להלכה. אנחנו יודעים שזה טבע של אישה, אישה רוצה לעשות רצון בעלה. האישה הזו היא הצנועה, היא עושה רצון בעלה, היא מבינה והיא מרגשת איך שבעלה אוהב ומחשיב צניעות, ומצד שני הוא שונא, זה גועל נפש אצלו כל הפריצות שנמצא בעולם. היא מרגשת זה והיא מחמת זה, היא כמו שהיא. ידוע הסיפור, לפני 30 שנה ככה, רב שך זצ"ל, אבל דברי חיזוק לאברכים בבני ברק על ענייני צניעות. היה צורך לחזק אותם. אחר הדברי חיזוק ניגש אליו אחד מהאברכים ואמר לו, רב, אני כבר אומר לאשתי כמה וכמה פעמים שזה לא בסדר, איזה עניין שיש בבית, בנוגע של הלבוש שלה. והיא לא שמעת, מה אפשר לי לעשות? מה עוד אפשר לעשות? ענה לו רב שך, חז"ל אומרים, אישה כשרה, הטבע של אישה הוא שהיא עושה רצון בעלה. אם אשתך הייתה מרגשת שאתה באמת לא מהסבא לחוץ, אתה באמת שונא הפריצות ואתה באמת אוהב הצניעות, זה מה שיקר לך מכל דבר, אז היא ודאי הייתה עושה רצונך. היא אישה כשרה, היא מרגשת שאתה אומר זה, שכך אומרים הרבנים, כך אומרים מישהו, אבל אתה בעצמך אין לך הלב לזה, אז אם הבעל בעצמו גם כן מספיק בשבילו שאשתו נראה ככה, אז היא לא הולכת ככה. אם היית מרגשת שהבעל הוא ירא השם, הבעל הוא מחשיב עניין צניעות, אז ודאי היא הייתה ככה, ככה אמר רב שך, ככה ענה רב שך. אשתך כגפן פריו ביחס בסכו. ההבטחה, אומר דוד המלך, בניך כשסילי זיסם סובב בשולחנך. תדע, אם האישה היא צנועה, היא שומרת עצמה, היא יודעת איך לא להיכנס למקומות שאין להיכנס, זה לא בשבילה, זה יטמא אותה. היא שומרת גופה שאחרים לא יראו אותה. כמו שאמר בלעם, מה טובו עליך יעקב, אני לא רואה אצל אחרים ואחרים לא רואים אצלי. זה הכל השמירה הטבעי של צניעות של עם ישראל. אישה זו כזו, הבעל הוא ירא השם, והאישה היא צנועה, תדעו בניך כשתילי זיסם סוב לשולחנך. מה זה שתילי זיסם? במדרש מובא דבר מעניין. כל האילנות אפשר להרכיב על האילון ייחור מאוד אילון. כמו ידוע, אסרג אפשר להרכיב לימון על אילון של אסרג. כל אילון אפשר להרכיב ייחור מאוד פרי. הזית לא ככה. אם מרכיבים ייחור מאוד פרי, זה לא לוקח. באנגלית זה נקרא, זה rejected, זה לא לוקח. האילן לא מרשה שסוג אחר של פרי יהיה לו כניסה אצלו. זה הטבע של הזית שהוא פרטי ואי אפשר בטבע להרכיב ייחור אחר. ומעניין שבאמת שמן שבא מהזית, יש לו אבסולוטי אותו טבע. שמים שמן עם מים יחד בכלי, המים למטה והשמן למעלה ולא מתערבים. אין אפילו כמה שמן וכמה מים, השמן לבד, המים לבד, והשמן מרומם עצמו, והוא נשאר תמיד אינדיפנדנט. זה אותו טבע כמו אילן, ככה הוא גם השמן. הבנים של הזוג הזו, הירא השם, ואשתו הצנוע, הבנים של זוג כזו, בניך כשתילי זיסם סוב לשולחנך. תהיו בטוחים שהבנים מבטן ומלידה יש להם הטבע של הזית, שהם לא מניחים, לא יניחו שהמצב
ייכנס אצלם, הם מבינים המקום שלהם כמו שהאם מרגישה מקומי בירכתי ביתך, כך הבנים מרגישים מקומם בבית הכנסת, בבית המדרש, בתוך הבית אצל האבא ואמא, זה המקום שלי. הם בטבע לא באים לידי הרכבה. אז זהו אנחנו דואגים כל כך על העתיד של בנינו, העתיד של נכדינו, והדאגה צודקת עד מאוד. זה פחד, לא זה דאגה, זה פחד נורא. כשמבינים, רואים וקוראים מה שקורה במשפחות היפות בישראל, רחמנא ליצלן, זה ודאי מקום גדול לדאוג ולפחוד. אבל על זה יש לנו הבטחה בפסוק אלו, בפסוק זה, שעל ידי הצניעות, שזה לא רק עבודת אישה, הבעל הוא, כמו שאמרנו, הוא מעודד את זה, כי היום צריכים לומר, הבעל לומד ההלכות של צניעות. יש ברוך השם, זה כתוב, אפשר ללמוד את זה, הבעל צריך להיות לדעת, הבלבול שבא מכמה שרואים ברחוב, זה גורם שלא יודעים מה נכון, מה לא נכון. זה לפני בערך 30 שנה, הייתי פעם בפלטבוש באמריקה, הייתי בבית המדרש, ואחד, זה היה לפני התפילה, אחד אמר שיר על דף יומי, והרב של בית הכנסת, הוא קרא אליי, הוא הכיר אותי, אז בתוך השיחה אמרתי לו שהחזניש אמר לפני 60 שנה, שאם אישה הייתה לובשת מכנסיים בזמן חז"ל, היו מביאים אותה לבית דין, הורגים אותה. זה היה כל כך פריצות נורא. אז ממש כדי לשמור קדושת ישראל, אם היא לא הייתה שומעת את דברי חכם, היו הורגים אותה. זה המגד שיעור. הוא שמע והשמעתי ושם החזניש. הוא ניגש אליי כמעט בכעס. זה החזניש שמה זה. אבל אנחנו היום, אנחנו חיים עם זה. רחמנא ליצלן, ראיתי איך שאדם יכול להיות מושפע ממה שסביבתו. הוא לא מבין האמת הברור של דברי חזניש האלו. הוא כל כך מושפע, כל כך אינפלואנס ממה שרואה יום, ערב ובוקר בצהריים, אשר נשכחה. ולכן כיום ודאי הירא השם הבעל, הוא צריך להיות מבין בעניין הצניעות כמו האישה, כדי שיחד ידעו מה שנכון בשביל האישה, בשביל בנותיה. אבל איך שיהיה, כאשר הזוג הם ככה, אז בנך כשתילי זה ישם סוף לשוכנך. אז ידעו, זהו ההבטחה, שבנך כשתילי זה ישם סוף לשוכנך. זהו ההבטחה, וזהו כל החינוך שלנו. השורש בהצלחת החינוך הוא עם זה שנבין שהכל מתחיל בתוך הבית, הכל מתחיל איך שהבן רואה אביו ואמו, איך שאצלם ענייני שמירה הוא ראש וראשון, אז הוא בעצמו שומר עצמו. אני רק רוצה להוסיף לזה. באמת, שמן, הגם שיש לו הכוח הנפלא שהוא לא מתערב, אבל אנחנו היום, שיש לנו מכוניות, יש לנו מיקסס, רואים שכן אפשר, אם לוקחים קצת שמן ועושים, יכולים לעשות כמו מיונז, יכולים לא הרבה ביחד, אבל לאט לאט, קצת היום, קצת, לאט לאט יכולים לעשות, גם שהשמן יתערב. המצב כיום הוא ככה, שאפילו אם ההורים כמו שהם צריכים לשמור על הבנים, לא להיות בטוח מחמת שהם יצנוע, מחמת שהאב הוא ירא שהם באמת, זה כבר מבטיח שהבן ייקח. צריכים לקיים מה שכתוב באשת חיל, צופיה הליכות ביסו, האישה הצנועה היא צופה, רש"י אומר, היא צופה ומסתכלת על המשפחה שלה, שהם שומרים דרך האמת והצניעות. במיוחד כיום,
ככה הוא ההשפעה של הרחוב יום יום ערב ובוקר וצהריים, זה חלילה יכול גם לעבור על השמיר הטבעי של בניך כשדזייסם. זהו מה שצריכים לחזק היום, להבין שהעתיד של דורתנו תלוי על צניעות, והצניעות הוא הצניעות של ההורים. העירבון להמשך קדושת ישראל הוא תלוי על ההורים, על המשפחה, אבל אפילו אם ההורים עושים כל מה שהם צריכים בעצמם, הם צריכים לשמור, כמו שאמרנו, בשבע עיניים, הילדים שלא יבוא עירוב לתוך המחנה שלהם. La première partie, tout d'abord, Rafal qui a introduit en signalant, en soulignant l'amour de la tzniout qu'il y a Baruch Hashem dans un endroit pareil, en exprimant sa sincère émotion de voir tant d'efforts déployés pour honorer la tzniout, pour relever les valeurs de la tzniout dans le tzibour. Il a dit, Shlomo HaMelech nous dit, que Shoshana ben Achochim, ken Rayati ben Abanot. Quand il compare les Bnei Israël aux autres nations, il dit comme une rose parmi les épines. Nous savons que la beauté de la rose, elle vient du fait qu'elle se trouve justement dans les épines. HaKadosh Baruch Hu a doté la rose d'une faculté spéciale, de toujours émerger du buisson d'épines. Elle ne se mélange jamais aux épines, mais c'est ce contraste qui fait sa beauté. Il dit Paris, c'est un petit peu ce buisson rempli d'épines. Paris dans le monde, c'est le symbole de la mode. Et il faut souligner ici, Baruch Hashem, la siyata d'Ishmaïa particulière qu'il y a dans ce renouveau de la tzniout, dans ce renouveau de la Gdusha. Il a tenu à souligner tous les efforts, comme il l'a dit, Gadol HaMe'aseh Yoter Min HaOseh, de tous ceux qui ont participé à l'organisation de ce Kinous. Il a rappelé le passou qu'on avait cité tout à l'heure dans l'introduction, dans Parashat Kitetse, dans lequel HaKadosh Baruch Hu dit que la présence de la Shrina est intimement liée au respect de la tzniout. Il a dit combien il a été touché de voir la Gdusha des Talmidot du séminaire ce Shabbat. Il en a félicité évidemment en premier Moreno Rav Rosh Yeshiva Rav Yitzchak Katz pour tous les efforts qu'il fait dans les Mosdot Yad Mordechai et pour tous ceux qui sont autour de lui, pour investir tant d'efforts pour la Gdusha qu'il a senti, tant de raffinement. La première partie de la Drasha a concerné la responsabilité des parents en matière de Gdusha de leur cellule familiale. Il a commencé par dire que tous les parents, à juste titre, se soucient de l'éducation de leurs enfants. Comme il l'a dit dans les Midrashim, on ne voit pas, même à l'époque du Maboul, du déluge, des situations comme celle de notre époque, où il y a tant d'agressions que nous ressentons du monde de la rue. Il a commencé à citer les dangers de l'Internet, cet appareil qui a fait tomber Rabim Khalalim Pila, qui a fait tomber tant et tant de gens, malheureusement des jeunes comme des plus âgés, voire même des gens mariés. Il a dit qu'il faut savoir se préserver de cet ustensile, comme on fait attention aux lois de Yichud, à l'interdiction d'isolement avec une femme. Évidemment, cela n'est permis qu'à des fins professionnelles, et même à des fins professionnelles, il faut être extrêmement vigilant. Il a commencé par citer l'exemple de l'Internet pour montrer les dangers de cette intrusion du monde de l'extérieur, de tout le rouard, de tout l'esprit de la rue. David HaMelech, dans le Teilim Kouf Kafre, dans le psaume 128, nous parle de l'homme qui craint HaKadosh Baruch Hu, Ashrei Kol Yirei Hashem, tout celui qui craint HaKadosh Baruch Hu. Dans le 3e pasouk, Hashem nous dit Eshtecha kegefen poria bi'arkete betecha. Ta femme sera comme une vigne féconde au coin de ta maison. Tes enfants banecha kishti les etim misaviv le shulchanecha. Tes enfants seront comme des plants d'olivier autour de ta table. La vigne produit le vin. Nous savons que le vin nécessite une surveillance particulière pour ne pas que dans le processus de fabrication du vin, il n'y ait de moins de processus de fermentation. Le vin, une fois qu'il a fait l'objet de toutes ces précautions, alors amène de la joie dans le cœur de l'homme. Veyain samach levavenosh, comme dit David HaMelech. Le vin réjouit le cœur de l'homme. Eh bien, la femme est comparée à la vigne, parce que la femme de celui qui craint HaKadosh Baruch Hu, elle est comme la vigne, car elle comprend l'importance de la tzniout, elle comprend l'importance de son intériorité, elle est joyeuse de savoir que sa place est d'être au coin de la maison, et non pas dans la rue, ni comme il l'a dit dans le shopping center. Même si on a besoin d'aller faire des courses, mais il y a une différence entre savoir que sa place est à la maison
et aller occasionnellement faire des courses ou croire que sa place est à l'extérieur de la maison. Cette femme qui est la femme du Yireh Hashem, avec son mari, forme un couple qui savent quelle est la vraie valeur de la tzniout, quelle est la vraie valeur de la Gdusha, quelle est la place de la femme. Et son mari encourage cette femme, son mari qui est qualifié de Yireh Hashem, de celui qui craint l'Éternel. Il encourage sa femme dans ce derrière-là. Et elle sent que c'est la volonté de son mari qu'elle soit ainsi. Car comme il l'a rappelé, nos sages nous disent « Ezoï Isha Kshera ». Quelle est la femme qui est Kshera? Il a traduit. Kshera, ça veut dire conforme à sa nature. C'est la nature même d'une femme. Zouche Osar et Sonbala, c'est la femme qui fait la volonté de son mari. Il s'agit ici de la nature profonde de la femme, de vouloir faire la volonté de son mari. Une femme sent et comprend si son mari aime la tzniout et à quel point il déteste toute la débauche qu'il y a dans la rue. Il a raconté une histoire dans laquelle Rav Shar, Zichrono Ivracha, il y a à peu près 30 ans, était allé faire une sikha de chizouk pour renforcer le tzibour en matière de tzniout. Il y avait un besoin. Et voilà qu'un avrer, à la suite de cette sikha, est venu lui dire « Mais écoutez Rav, moi je n'arrête pas de dire à ma femme de faire attention à la tzniout, elle ne m'écoute pas, que puis-je faire ?» Rav Shach lui a dit, si nos sages nous disent que la nature d'une femme c'est d'écouter son mari, de faire la volonté de son mari, c'est qu'elle ne sent pas que c'est véritablement ta volonté. Le travail, il est sur toi. Si toi, tu t'imprègnes vraiment de l'importance des règles de tzniout, alors ta femme te suivra. Ça, c'est concernant la qualité de la femme. David Ameller continue à propos des enfants, tes enfants seront comme des plants d'olivier. Ça, en vérité, expliquait Rabbi Falk, c'est la conséquence de ce qui est marqué au début, que ta femme sera comme une vigne. Toi, tu crains l'Éternel, et donc tu vas encourager ta femme à être comme une vigne, et la conséquence, c'est que les enfants vont être comme des plants d'olivier. Le Midrash dit que l'olivier a ceci de particulier, qu'on ne peut lui greffer aucun autre arbre. Et non seulement l'arbre a cette particularité, mais son fruit également l'olive. L'huile qui vient de l'olive est un liquide qui est non miscible. On peut le mélanger à n'importe quel autre liquide, l'huile surnagera toujours. Il ne se mélange pas avec d'autres liquides. C'est ça que reçoivent ces enfants, les enfants qui ont des parents pareils, avec un père qui craint l'Éternel, qui sait encourager sa femme à être comme une vigne féconde, qui connaît la place de sa place dans la maison. Eh bien, ils auront le mérite d'avoir des enfants qui, de par leur nature même, depuis la naissance, comprendront également, à l'instar de leur père et de leur mère, comprendront également quelle est leur véritable place, leur place au Beth Knesset, au Beth Midrash, et non pas dans la rue. Ils comprendront automatiquement qu'ils ne doivent pas laisser aucun vent, aucun souffle de l'extérieur, aucune tendance de l'extérieur s'introduire en eux et changer leur direction. Eh bien, quand des parents réfléchissent à l'avenir de leurs enfants, à l'avenir de leurs descendants, c'est une véritable peur mortelle. Et il a pesé ces mots, pachad mavet. Quand on voit malheureusement les dangers qui menacent tous ces jeunes-là, ça fait peur. Il n'y a qu'une seule solution, c'est la tzniout de la femme avec l'encouragement de son mari. Et c'est pour cela qu'il a rappelé l'importance que les maris étudient les lois de la tzniout. Qu'ils étudient les lois de la tzniout parce qu'il y a une telle confusion qui vient de la rue que parfois les gens de façon intuitive ne pensent connaître les règles de la tzniout, mais en vérité ils se trompent. Il a raconté qu'il y a 30 ans, il a eu l'occasion à Flatbush d'entrer dans un Beth Midrash où il y avait un shiur. Et bon, le Rav du Beth Midrash l'a reconnu, il a commencé à parler avec lui. Et il lui a dit qu'il parlait de Inyanim de Tzniout. Et il a dit que le Chazon Ish, il y a donc une 60aine d'années, avait dit qu'à l'époque des Chachamim, à l'époque de la Gemara, si une femme s'était revêtue d'un pantalon, on le ramenait au Beddin pour la condamner à mort. Et il y a un des Maguidé Shurim qui a entendu ça, il a dit « Mais non, ça c'est pour l'époque de la Gemara, mais à notre époque on vit avec ça ». Et Rabbi Falk a dit, ça c'est l'exemple justement, malheureusement, c'est l'exemple de cette dégringolade des valeurs, où on finit par tellement être influencé par le monde de la rue, qu'on finit par croire normal des choses qui étaient complètement bannies à l'époque de nos ancêtres. En vérité, il a rajouté un dernier point, l'huile. Il est vrai que l'huile ne peut pas se mélanger aux autres liquides, mais Akadosh Baruch Hu nous a montré un phénomène particulier avec l'huile. Si on rajoute un peu de vinaigre, etc., petit à petit on arrive à faire une mayonnaise. Et finalement, ça donne un mélange homogène, alors que l'huile, initialement, ne pouvait pas se mélanger aux autres liquides. Pourquoi? Pour nous dire que même si on a cette vertu de l'huile, attention, ça n'est pas une garantie tout risque. Parce que malheureusement, petit à petit, si l'on laisse d'autres liquides, c'est-à-dire d'autres influences se mélanger à l'influence de l'huile, à la pureté de l'huile, ça peut finir par donner une mayonnaise. Vous avez tous compris à quoi il fait allusion, à ce mélange qui dénature le goût originel de l'huile, le goût pur de l'huile. Et donc la seule garantie, c'est de toujours persévérer dans ce domaine-là, apprendre la halachot tzniout pour l'homme et pour la femme, encourager, faire sentir aux enfants que c'est ça le vrai derer dans la simcha, et c'est la seule garantie de pérennité de l'éducation des enfants.
דיברנו על הפסוק שהירא שמיים, הירא השם זוכה לאישה שהיא כגפן פוריה בירכתי בשכה. מבינים, כמו שאמרתי לפני זה, שזה מחמד, שהבעל ראוי לאישה כזו. חז"ל אומרים, מזווקין לאדם אישה כפי מעשיו, אז הירא שמיים זוכה לאישה כשרה, אישה שיש לה פנימיות. דיברנו לפני זה שהבעל יש לו חלק גדול בהצניעות שלה, הוא מעודד אותה, לומד עניינים עמה, ועומד על המשמע בעניינים אלו, אז מחמד זה הוא זוכה שיש לו שמחה בבית, אישה שהיא כגפן פוריה בירכתי בשכה. עכשיו אני רוצה להוסיף נקודה חשובה ונפלאה למי שיזכה להבין ערך הדברים שעסקי בעזרת השם. הגמרא אומר בביה דף ט"ז, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה. הקדוש ברוך הוא קוצב מראש השנה זו עד ראש השנה הבא מזונותיו של אדם בראש השנה. כמה יהיה לו במשך השנה, ועל מה שנקצב לו אי אפשר להוסיף אף פרוטה אחת. מזונותיו של אדם קצובים, ואם צריך להיות לו ככה וככה, כל מה שישתדל בעולם, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, לא יבוא לו עוד פרוטה. חס ושלום, יש יהודי שהוא מחלל שבת, והוא עובד בשבת כדי להרוויח יותר כסף. אומר החפץ חיים, למה הדבר דומה לאדם שיש לו חבית גדולה, ויש לו ברז לחבית להוציא ממנו יין, והוא חושב לעצמו, הברז האחד מוציא ככה וככה יין, אם אחבר עוד ברז לחבית, יהיה לי שתי פעמים, יהיה לי פעמיים היין. כמובן, זה האדם רשותה. החבית יש לו מה שיש בו, אם יש ברז אחד, או יש שתי ברזים או 10 ברזים, מה שיש בחבית, יש בחבית. על ידי שמחבר שתי ברזים, ייגמר היין יותר מהר, אבל לא יהיה טיפה אחד יותר מיין. ככה, אם אדם חלילה מחלל שבת, והוא מרוויח כסף בשבת, הוא מוצא שהוא הרוויח כסף. אנחנו מאמינים בני מאמינים יודעים, הוא לא הרוויח כלום. הכסף שהוא הרוויח בשבת היה מרוויח ביום רביעי, ביום חמישי. עכשיו הוא לא הרוויח זה ביום חמישי, ביום רביעי, מחמד שהוא לקח את זה בשבת. הוא לא הרוויח כלום מהחילול שבת שלו, מפני שמזונותיו של אדם קצובים לו בראש השנה בזה וזה. אין ביד האדם בשום אופן שבעולם, אי אפשר בשבילו להוציא משהו. צריכים לדעת שמה המזור של חז"ל זה לא רק על מזונות. כל ענייני החיים של האדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה. אנחנו אומרים בניסן לתוקף, הקדוש ברוך הוא פוסק בראש השנה מי יהיה עוני, מי יהיה עשיר, מי יהיה שולב, מי יהיה טורף. השלווה של החיים זה קצוב בראש השנה. רחמנא ליצלן אחד יהיה לצרות ולא שלווה, זה קצוב בראש השנה. השמחת החיים, עונג החיים של האדם, כמה מן השמיים נותנים לו זה בשנה הזו, זה קצוב בראש השנה עד, לא רק שיהיה לו, עד כמה יהיה לו, כמו המזונות, זה מסוים, כמה מזונות יהיה לו, כמה פרנס יהיה לו, ככה בכל ענייני החיים. בראש השנה קצוב מה יהיה לו. אם אדם לוקח שמחת החיים, שהקדוש ברוך הוא היה בדעתו שיהיה לאדם שמחת החיים הזו מתוך ביתו, מהשמחה של הבעל עם אשתו, האהבה שיש ביניהם, אשר ברא, אנחנו אומרים בברכה של 7 ברכות, אהבה ואח ושלום בריות. אם הבעל ייקח ממקום אחר סיפוק של אהבה מעין זו,
כל מה שיקח ממקום אחר הוא מפחיס ממה שיהיה לו בביתו. האישה, אם לא היה גונב בזה ממקום אחר, היה כל כך נעים אצלו, הוא היה כל כך מחבב אשתו, היה כל כך רואה חן לאישה על בעלה. מחמד שהוא הולך ברחוב והוא מסתכל במה שאסור להסתכל, הוא נהנה, הנאה אישית ממקור בלתי טהור, מקור שהקדוש ברוך הוא לא רצה שמשם אדם ימצא הסיפוק שלו. לא רק שהוא עושה כנגד רצון השם, הוא מזיק עצמו, הוא כמו זה האדם שקבע ברז שני לאחריס, וחושב שעל ידי זה יהיה יין. אדרבה, על ידי הברז השני, אז יגמר הברז הראשון יותר מהר, לא יהיה מה להוציא, מפני שהוא כל כך להוט להוציא היין מהשם. ככה הוא, בשמחת החיים, אדם הולך למשרד, ובמשרד יש מזכירה, והוא נהנה מהמציאות של המזכירה. לא חס ושלום, הוא חס ושלום לא חטא, אבל הוא נהנה ממשהו, היא נמצאת שם. היא לא רק עובדת שם, הוא נהנה ממנה, הוא מדבר עמה, הוא נהנה ממנה. הוא צריך לו לדעת כל מה שהוא נהנה מהמזכירה הזו, בזה הוא מפחית בשלום בית שלו. בזה הוא לוקח ממש, בזה הוא מפחית השלום בית שלו. האישה שהקדוש ברוך הוא נתן עמדו, לא תהיה לה החן, לא תהיה לה המשיכה, לא תהיה לה הנעימות, שהיה צריך להיות, אי לאו שהוא גזל את זה ממקום אחר. חז"ל אומרים, בדרך ארץ זוטה, אם נטלת שאינה שלך, אף שלך יתלו ממך. אם נטלת שאינה שלך, הקדוש ברוך הוא הזמין בשבילך. אז אם נטלת שאינה שלך, לקחת מה שמוזמן בשבילך, אבל שאינה שלך לא מהמקום שהיית צריך לקבל את זה, אז שלך יתלו ממך, המקור שממנה היית צריך לקבל נחת, משם רחמנא ליצלן לא יהיה לך אותה נחת. וככה הוא עם אישה, הסיפוק של האישה הוא אהבת הבעל שיש לאשתו. זהו הסיפוק של האישה. אמרנו לפני זה, חז"ל אומרים, אישה, הטבע שלה שהיא רוצה לעשות רצון בעלה. אישה אוהבת בעלה, זה החיים שלה למצוא חיים בעיני בעלה. זהו הסיפוק שלה. אבל אישה שהיא מחפשת סיפוק ממקורות אחרות, היא הולכת ברחוב באופן שזה נותן לה סיפוק, שאחרים מסתכלים בה, מה חושבים עליה, איך מה שיהיה. זה הסיפוק שלה. הסיפוק הזו מפחיס, לפי הערך ממש, זה מפחיס שמחת החיים שלה. אז הירא השם, שדוד המלך מדבר עליו, שהוא עובד השם כמו שאדם צריך לעבוד השם, והוא שומר עיניו, והוא לא הולך ליטול מה שאינו שלו, ואשתו היא בירכתי ביתו. זה טבעי שזה מצב של גפן, מצב יין ישמח לבב אנוש. זה טבעי שיש אהבה ואח ושלום ברעות בין זוג כזו. הוא והיא לא לוקחים הסיפוק שלהם ממקורות אחרים. הסיפוק הוא מקום שהקדוש ברוך הוא רצה שיבוא הסיפוק. מזה, על ידי זה, זוכים שהבית הוא הבית כמו שצריך להיות. נמצא שאשתך כגפן פרי בירכתי בשכל. א', זה מחמד שהאדם זוכה שהזיווג שלו הוא לפי מדרגותיו. שנית, מחמד שזה הוא בעצמו עזר לזה, הוא עמד מאחורי זה שהיא תהיה צנועה. ושלישית, זה טבעי, הוא והיא ראויים שהקדוש ברוך הוא יכתוב בראש השנה שיהיה להם שלווה ושמחה ונחת, אהבה ואח ושלום ברעות, ולא עושים כלום חלילה להפחית את זה, ולכן ברוך השם זהו השמחה. כי כן יבוא לך גבר ירא השם, הירא השם הוא כל כך מבורך, כל כך מוצלח.
fondamentale qui va permettre de gérer la joie et l'atmosphère agréable qui régnera dans une telle famille. Chazal nous disent dans la Gemara, notamment dans Betzad Daf Samer Zayin, que la nourriture qu'un homme va mériter d'avoir une année est décidée à Rosh Hashanah. On ne peut rien rajouter du tout, ne serait-ce qu'un centime. Si par exemple quelqu'un va profaner Chaz v'Shalom Shabbat en croyant gagner plus, à quoi ressemble-t-il? Il a cité un machal de Chafetz Chaim, il ressemble à un homme qui a un fût de vin, déjà muni d'un robinet, et qui veut introduire un deuxième robinet en pensant qu'il aura plus de vin. En vérité, non seulement il n'en aura pas plus, mais le débit du premier robinet va diminuer. Nous voyons dans la Tfila d'Untane Tokef, dans les Yamim Noraim, que ce n'est pas simplement la parnassa d'un homme, c'est-à-dire son moyen de subsistance qui est décidé à Rosh Hashanah. Il en va de même pour la tranquillité que connaîtra un homme. Il en va de même pour la sérénité qu'aura un homme. Il en va de même pour la joie qu'aura un homme, pour le bien-être qu'aura un homme. Cela nous enseigne que si un homme, à l'instar de celui qui profane Shabbat en croyant gagner plus, si un homme essaye d'obtenir d'autres formes de réconfort, d'autres formes de sérénité que celles que Akadosh Baruch Hu a prévues pour le bien de l'homme, eh bien non seulement il sera puni d'avoir désobéi à Akadosh Baruch Hu, mais plus que cela, il diminuera de façon proportionnelle, il diminuera la vraie sérénité et la vraie joie qui devait lui parvenir s'il s'était branché, entre guillemets, sur les sources permises de joie et de sérénité. Par exemple, si un homme travaille dans un bureau, il a des secrétaires, et Chaz v'Chalila, il ne commet pas de faute évidemment avec elle. On ne parle pas de cet homme-là, mais, nous dit Rabbi Falk, il ressent un plaisir de discuter, d'être dans l'entourage. Eh bien, ce plaisir qui vient d'une source qu'Hachem n'a pas voulu, ce plaisir-là va diminuer d'autant plus le plaisir et le bien-être qu'il ressentira avec celle qu'Hachem aura choisie pour partager sa vie. Parce qu'il en va de même que la parnassa, il y a un robinet duquel doit couler la parnassa qu'Hachem a prévue. Si on s'amuse à se brancher sur d'autres sources interdites, ça ne fera que diminuer le débit que l'on pourra avoir de la source qui est permise. La Gemara dans Maseret Derech Rezuta nous dit, si tu prends ce qui n'est pas à toi, alors ce qui est à toi, on te l'enlèvera. Si tu prends ce qui n'est pas à toi, c'est-à-dire, si tu penses qu'il y a d'autres moyens que ceux qu'Hachem a permis pour arriver à tes fins, pour obtenir un bonheur, une joie, alors même ce qui devait te revenir, on te l'enlèvera. C'est logique, dit-il, d'après ce qu'on a expliqué. C'est tout à fait comme l'image de celui qui introduit un autre robinet dans le fût. Il en va de même pour la femme. Akadosh Baruch Hu, comme on l'a dit tout à l'heure, a fait que la nature de la femme est de faire la volonté de son mari, c'est-à-dire que la vraie joie de la femme, la vraie satisfaction de la femme provient de la relation avec son mari. Si elle cherche une autre satisfaction que celle-là, si elle se branche sur des sources non conformes à la volonté d'Akadosh Baruch Hu, alors malheureusement, elle ne fera que diminuer la satisfaction qu'elle aura de son mari. Alors que si elle sait être fidèle à cette image de la vigne féconde, alors au contraire, comme on l'a dit tout à l'heure, Veyaïn et Samar Levavenosh, le vin réjouit le cœur de l'homme, et c'est naturel qu'il y aura entre eux de la hava, de l'affection, de la simcha, de la joie, car comme il l'a dit, Akadosh Baruch Hu a créé Asher bara sason simcha, il a créé cette joie, cette allégresse qui doit régner entre un homme et sa femme. Dans la mesure où il a créé, il y a un mode d'emploi pour y arriver. Et c'est ça que nous dit David Ameller dans ce Teilim qu'il a cité tout à l'heure. Celui qui est Yéré Hachem, qui craint Hachem, c'est-à-dire celui qui sait garder son regard pour ne pas justement laisser ses yeux profiter de choses dont on ne doit pas profiter. Celui qui sait respecter la volonté d'Akadosh Baruch Hu pour justement savoir où doit être sa vraie source de bien-être et de satisfaction. Alors, sa femme aussi le suivra parce que la nature de la femme est de faire la volonté de son mari et cela est naturel qu'entre eux règne une joie authentique, un bien-être authentique, également toute garantie de qualité de leur descendance. אני רק רוצה לסיים באותו מזמור יש הרבה דברי חיזוק על מה שיכולים לזכות על ידי חיזוק בצניעות. הקדוש ברוך הוא כמובן שמח ליתן בנים להורים שהוא יודע שהבנים שיולדו להורים האלו יתגדלו בדרך התורה.
זה בעצמו סגולה שהקדוש ברוך הוא ירצה, אפילו אם יש איזה קטרוג מאיזה סיבה שיהיה. זה סגולה שההורים יזכו לבנים. אז בפסוק שזכרנו, אשתך כגפן פריה ביחסי וסכו, בנכו כשיל זייסן סובו לשולחנך. כתוב במדרש שוחט טוב, שם בתהילים קכ"ח. אשתך כגפן פריה ביחסי וסכו, ועל ידי זה אתה זוכה שבנכו כשיל זייסן אתה זוכה לבונים. זה סגולה לבנים. היום יש הרבה זוגים צעירים שנשואים כמה שנים ומחכים לבנים, זה לא הולך כל כך קל, ומחפשים עצות, סגולות, כמובן רפואות, אבל לפעמים צריכים להסתכל בחז"ל לראות מה על פי דאס תורה, מהו השורש שאפשר לרחק מידס הדין. צריכים לדעת, אשתך כגפן פריה ביחסי וסכו. בזכות זה זוכים לבנים, בנכו כשיל זייסן, מעצם המציאות של בנים, זה דירקט זכות, זה ישר זכות ממה שהאימא היא צנועה והאבא מסייע בזה, הקדוש ברוך הוא אוהב ליתן זה. ועוד יש חידוש בזוהר פרשת נשוא. לא רק שאישה זוכה לבנים, אלא גם סבתא זוכה שהבת שלה או הבן שלה יזכו לבנים. שבאות המזמור כתוב בסוף מזמור, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אומר הזוהר שבזכות צניעות זוכים לבני בנים, לפעמים אישה רואה שהבת שלה נשואה כמה שנים, מה אפשר לה לעשות? תתחזק בצניעות, תקבל על עצמה להיות יותר נזהר בעניינים של צניעות. זה חביב ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא עד לאחת, וזה זוכים לבנים ולבני בנים. ובכלל, יש דבר מופלא, אחרון שאני רק רוצה להזכיר. כתוב בתניא דאליהו על הפסוק, והצנע לכת עם השם אלוקיך. אם אדם הולך בצניעות עם הקדוש ברוך הוא מתנהג בצניעות עמו. הצנע לכת עם השם אלוקיך. אתה כביכול והקדוש ברוך הוא, יחד אתם מתנהגים בצניעות. אומר התניא דאליהו, אם כלל ישראל מתנהגים בצניעות, אז השכר שהקדוש ברוך הוא נותן לכלל ישראל, הוא נותן השכר בצניעות. באופן שזה לא דוקר העיניים של אומות העולם, הם לא רואים היהודים תמיד בכל העושר. הקדוש ברוך הוא נותן העושר, אבל העושר ניתן בדרך של צניעות. והצנע לכת עם השם אלוקיך. אנחנו כיום צריכים כל כך רק משמיים, לא חסר לכלל ישראל שונאים מבחוץ ומבפנים בכל האומה ואומה שאנחנו גרים בו. והרבה מהגויים שיש בינם הוא הקנאה שלו בתורה. והצנע לכת עם השם אלוקיך. הקדוש ברוך הוא משלם השכר של צניעות לצניעות. כמו שרואים ביוסף, הוא היה סמל של צניעות. הוא שהצניע עם המעשה באשת פוטיפרה, הוא שהצניע עמו רחל שעשו לא יראה אותה. עשו היה לו הרגשה גדולה בעניין הצניעות, והוא זכה ליתגו לרוב בקרב הארץ שהבנים שלו הם לא בולטים באופן שיהיה עין הרע שולט בהם. הברכה של הקדוש ברוך הוא, הברכה הוא בדרך צנועה. ככה הוא שכר הצניעות. זוכים לבנים, זוכים לבני בנים, כמובן זוכים לשידוך. בת שהיא ראויה שהקדוש ברוך הוא ייתן לבנים, אם לא תהיה לשידוך, איך אפשר ייתן לבנים? כמובן זה סגולה לשידוך. אני יודע עובדה שגדול אחד יעץ לרווק שהוא היה כבר מבוגר כמה שנים, ולא מצא שידוך. אמר לו שיקח כל הנעורים הוצגו לבנים. נו, אם לא יהיה לך שידוך, איך יהיה לך בנים? זה סגולה לשידוך גם כן. ככה הוא הצניעות. הבת של סמנה, היא עובדת על הצניעות שלה. זה בעצמו סגולה לשידוך מאת השם של הבנים. זה סגולה של האדם הפרטי. וכמו שאמרנו בשם התניא דאליהו, זה סגולה בשביל כלל ישראל ביחד, שהקדוש ברוך הוא יתנהג עמנו בצניעות, על ידי שאנחנו מתנהגים עמו בצניעות.
Donc en conclusion, Rabbi Falk a parlé de la sgoula de la tzniut, de ce pouvoir de prédilection que possède la tzniut pour justement débloquer certaines situations considérées comme bloquées dans la vie. Akadosh Baruch Hu se réjouit avec ceux qui font attention à la tzniut, parce que c'est une chose qui est tellement chère à Kadosh Baruch Hu qu'il s'en réjouit et qu'il les protège. La première récompense, c'est celle qu'on déduit du sens littéral du verset. Urevanim levanecha, que tes enfants Zéra seront comme des ch'tis les étim. Déjà, c'est qu'il aura le mérite d'avoir des enfants avec sa femme, celui qui fait attention à la tzniut, des enfants qui grandiront dans le derrière de la Torah, comme on l'a expliqué tout à l'heure, au travers de l'image des plants d'olivier. Dans ce même pasouk, il y a un midrash Tov sur Tehilim qui dit que c'est une ségoula pour avoir des enfants. Comme il est marqué au Revanim, tu auras des enfants. Les gens souvent, malheureusement, des jeunes couples, ont des difficultés à avoir des enfants. Ils cherchent toutes sortes de moyens, plus ou moins mystiques, qu'on appelle des ségoulotes. Voilà, nous dit Rabbi Falk, un midrash explicite qui nous dit qu'un renforcement dans le domaine de la tzniut amène la bracha d'avoir des enfants. Plus que ça, nous dit-il. Il y a un Zohar sur Parashat Nasso qui dit que ce ne sont pas seulement les enfants qui viennent comme récompense de la tzniut, mais même les petits-enfants. Cela signifie que si une jeune kala, une jeune femme a des difficultés à avoir des enfants, si sa mère se renforce dans la tzniut, ou si la mère du père du jeune khatan se renforce dans la tzniut, c'est une ségoula pour que sa fille ou son fils ait des enfants. Et le Zohar le déduit de l'expression du verset « Ur-e vanim levanecha ». Tu verras des enfants à tes propres enfants. Enfin, il a terminé par un passage du Tana d'Evi Eliyahu. À propos du pasuk Atzni alachet im Hashem Elokecha, marche avec discrétion auprès d'Akadosh Baruch Hu, ton Dieu, que lorsque les Bnei Israël se comportent avec tzniut, alors Hachem se comporte également avec eux avec tzniut, c'est-à-dire que la récompense qu'il leur donne bitsniut. Ça n'est pas avec tout l'apparat de ce que les goïms ont l'habitude d'avoir en matière de récompense, non, c'est dans l'intimité, dans la discrétion. Et notamment, il a dit, dans une époque comme la nôtre, où Klal Israël a besoin de tant de rachmé shamaïm, tant de miséricorde divine, il y a tellement de malheurs malheureusement qui frappent le Klal Israël, on a besoin de cette providence divine qui s'exerce en intimité avec nous et qui vient résoudre de l'intérieur tous ces fléaux qui nous frappent. Il a cité enfin à la fin, c'est également une ségoula pour avoir un shidour, pour trouver un mariage. Comme il l'a dit par exemple, beaucoup de gens achètent la aliyah de Khatan Neharim à Simchat Torah. On dit que c'est une ségoula pour avoir effectivement des enfants. Mais si c'est une ségoula pour avoir des enfants, c'est automatiquement une ségoula pour avoir un shidour. Parce qu'on ne peut pas avoir des enfants sans shidour, donc il a dit la même chose. Il a cité un sipour justement avec un gadol qui a dit ça, que si effectivement on dit que la tzniut, comme on l'a déduit de ces passages du Midrash ou du Zohar, c'est une ségoula pour avoir des enfants, donc automatiquement, ça veut dire c'est une ségoula pour avoir un shidour. Donc voilà pour terminer la force de la tzniut qui permet de débloquer tant de situations. Et donc il a terminé par cette bracha, que Bezat Hashem HaKadosh Baruch Hu comble le Klal Israël de toutes les brachot dont il a besoin. Amen, Kenyi Ratson. On me signale, Rav Rosh Yeshiva Rav Katz me fait savoir que l'arrivée de Rav Steinman est prévue précisément à 15h10. Nous avions prévu que, le cas échéant, Rabbi Falk nous adresse quelques mots supplémentaires pour nous préparer à accueillir Maran Rav Steinman. Donc je cède à nouveau la parole à Rabbi Falk pour qu'ensemble on se prépare à accueillir Maran Rav Steinman.